אין לו חלק לעולם הבא, זה תורה. מה זה כרת תיכרת? כרת בעולם הזה, תיכרת בעולם הבא. מה מדובר? יש עוונות מסוימים, שמי שעושה אותם בכוונה, יודע שזה אסור, אומר לא אכפת לי, אני עושה. כרת תיכרת. כמו דוגמה, כל האוכל מחמצת בפסח, חמץ, כרת מנחתה, הנפש לא מהמישראל נגמר, נחתת לו הנשמה, אין לו נשמה, גוף זה נשמה. ולא תקמת המתים, לא מהמישראל, נגמר. הוא ביאר טהרה מקרה ביחד, הקדוש ברוך הוא מוציא אותה מהמישראל. הקדוש ברוך הוא רוצה שהמישראל יהיה סולת נקייה טהורה. במזיד, כן, במזיד. הוא יודע שזה חמץ, לא אכפת לו. אוכל. כיפור, אני אוכל בכיפור. איסור נידה, הוא יודע שזה אסור, הוא יודע שזה כרת, לא אכפת לו. כרת תיכרת הנפש הימה, האיש והאישה. כרת תיכרת הנפש הימה, אבל לא תישא. כרת בעולם הזה, תיכרת בעולם הבא. גויה, כרת. גוי, כרת. כרת. רצח, כרת. חילול שבת בפרהסיה, שרואים אותך ולא אכפת לך, כרת. מי שעשה את זה בשוגג, לא ידע, זה אין בעיה. ואתה יודע מה זה שבת, אתה יודע שזה אסור, אתה יודע שזה כרת, ואף על פי כן אני אחלל. כרת. חילול מדאורייתא, יש דרבנן דאורייתא. כרת. ויש הרבה אנשים היום, המון, עם פאות, עם זקן, ובטוחים שהם בעולם הבא כבר. אני לא יודע אם אני בעולם הבא.